כן, מה השאלה? לגבי בחירה. כן. מה השאלה? אם יש לי שתי אופציות לבחירה, החלטתי שאני רוצה לבחור מבין שתי אופציות. ויש, כבר החלטתי איזושהי החלטה, אבל כל זה מנקר לי בראש, הכל הזה שאומר שאולי כאילו הבחירה שלי הייתה צריכה להיות יותר טובה. איך אני יכולה כאילו להיות שלמה עם זה, עם הבחירה שלי? להפסיק את ה... להאמין לכל הזה ש... כן, הבנת מה אני שואלת? יש לה שתי אופציות, היא בוחרת באחד מהם, ואז יש לה קול שאומר לה, אולי את אוהב, אולי את אוהב, אולי שאני יותר טוב. איך את יכולה להיות שלמה עם עצמך? אז התשובה היא כזאת, ככל שתנסי יותר להיות שלמה עם עצמך, כך הקול יותר יציק לך. מה שאת צריכה לעשות זה הפוך, כשהקול אומר לך, אולי את עושה טעות, אולי את עושה טעות, תגידי נכון, אולי אני עושה טעות. אני אגיד לך, אבל אם את עושה טעות, אז את צריכה להיזהר, תגידי לא, זה לא יעזור לי, כי בכל מקרה אני עושה טעות. כאילו, אם את תביני שלא משנה מה את עושה, בכל מקרה יש חיסרון, זה כבר לא כל כך יהיה אכפת לך. כאילו, אתה יודע, בחרתי את זה, בסדר, אתה רוצה להחליף, נחליף. כאילו, ואז תגידי, אולי כל הזמן נחליף, פשוט מתעייפת להחליף, אז כבר בוא נשאר על אחד מהם. ואז לפעמים תחליפי, לפעמים לא תחליפי בין אפשרויות. אבל אם את אומרת, אני רוצה להיות בטוחה שזה נכון, אבוד לך. ואם את בכל זאת רוצה להיות שלמה עם ההחלטה, את צריכה לדעת שזה לא משנה לא זה ולא זה, ושניהם מושלמים. אבל מספיק שאת רואה חיסרון באחד מהם, את אף פעם לא תוכלי להיות שלמה עם ההחלטה, אין אפשרות.